עכשיו זה רשמי, אחרי כל הסאגה של הקיץ והרבה מאוד שמועות סביב קריסטיאנו רונלדו, הוא חותם רשמית ביונייטד בעסקה שנעשתה מהר מאוד וסוג של מחטף במקרה הזה, למרות שעל פי דיווחים מנצ'סטר סיטי, שהייתה הפייבוריטית לקלוט אותו, בסופו של דבר החליטה שהיא לא רוצה להביא אותו, ככה על פי דיווחים בתקשורת האנגלית, זה מה שאני לפחות שמעתי, ויונייטד קפצה על המציאה. יש דיווחים סותרים לגבי העניינים האלו, ולכן אני לא הייתי לוקח הכל בערבון מוגבל, אבל כבר דיווחתי לפני כמה ימים כאן שכל כמה שעות יוצא איזשהו דיווח חדש, וכאן כרגע רשום שמנצ'סטר יונייטד היא הפייבוריט כרגע לקלוט את רונלדו, במידה ובאמת הוא יצא בסופו של דבר מיובנטוס, יעבור מיובנטוס, שבינתיים הסוכן שלו מנסה ללחוץ כמה שיותר בשביל שיעזוב את יובנטוס, שבמקביל מדווח ביורוספורט שיובנטוס שם מותג מחיר של 25 מיליון פאונד על קריסטיאנו רונלדו, שזה הגיוני כי הוא כבר בן 36, הוא לא ילד, אז כמובן שאם קונים שחקן כזה הוא לא יעלה 150 מיליון פאונד או 150 מיליון יורו כמו אמבפה לדוגמה. מה? בסופו של דבר הסכומים שהוסכמו בין יונייטד ליובנטוס, כשכמובן מיליון לפה מיליון לשם, אבל 15 מיליון פאונד זה מה שיובנטוס אמורה בסופו של דבר לקבל כבר עכשיו על העברה של רונלדו, והיא אמורה לקבל עוד באזור ה-8 מיליון פאונד אחר כך על תוספות, על פי באמת כמות משחקים אני מניח, הישגים וכן הלאה, זה משהו שהוא נהוג. בנוסף, עוד שמוע שרצה זה שיובנטוס אמרה לרונלדו שהיא לא יכולה להתחייב לשכר שלו למהלך השנה הקרובה, ולכן היא גם מנסה להעביר אותו. היא עוד עשתה עליו איזשהו קשע עוד בזמן, כשיונייטד החתימה אותו בחוזה לשנתיים שפחות או יותר דומה לחוזה שהיה לו ביובנטוס, והופך להיות כמובן המשתכר הכי גבוה בליגה האנגלית, מעל דה בריינה, עם קצת מעל 500 אלף פאונד לשבוע. ועדיין, על פי המקורות האלו, רונלדו רצה לעבור לסיטי, והיא הייתה הקבוצה הראשונה שאליה הוא רצה לעבור, והוא עבר אחר מכן ליונייטד באיזשהו מחטף מהיר, שאני אוהב מאוד את ההחלטה הזאת, אם אתם שואלים אותי, ואני דיברתי על זה גם בעברה של מסי. הייתי רוצה לראות את השחקנים הכי גדולים משחקים בליגות הכי גדולות, וכרגע הליגה האנגלית הופכת להיות איזשהו סופר ליג שמקבצת בה את כל הקבוצות והשחקנים הכי טובים, גם אם אתם יודעים יש שחקנים מצוינים בקבוצות אחרות במקומות אחרים, אבל זאת הליגה שהייתה עד עכשיו הליגה הכי חזקה בהפרש לטעמי באירופה, ועכשיו היא עוד יותר מתחזקת, וזה מייצר כל כך הרבה עניין בליגה הזאת, והייתי מאוד שמח לראות באמת את רונלדו כל שבוע משחק נגד הקבוצות הטובות בעולם בליגה האנגלית, שהיא כמובן ליגה שמאוד מתאימה לסגנון המשחק שלו. וככה באיזשהו מקום רונלדו, מעבר לזה שהוא סוגר מעגל וזה יפה, וזה, אתם יודעים, כל הרומנטיקה בכדורגל בסופו של דבר מתנקזת לדברים האלו. אם הוא בסופו של דבר יפרוש עוד שנתיים אחרי שהסתיים לו החוזה ביונייטד, זה יהיה מדהים בסגירת מעגל נהדרת. אבל מעבר לזה, גם בגיל 36 הוא מאתגר את עצמו בליגה הטובה בעולם, שמכילה את התחרות הכי קשה שיש, ועם הרכישות האחרונות של יונייטד אין ספק שהם מועמדים רציניים מאוד לאליפות ואולי גם לליגת האלופות. אני אישית מאוד אוהב את ההחלטה הזאת, זאת החלטה אמיצה, ואני באמת העלה לי חיוך שראיתי את הדיווח על זה שהוא עובר סופית ליונייטד. ואחרי שאתם מפרגנים בלייק ונותנים סאב וכל הדברים האלה, תנו לדעת בתגובות אם גם אתם חושבים כמוני, וגם אם לא, זה סבבה, וזה כל הכיף בסרטונים האלו. ולא, חברים, אני לא אוהד יונייטד או משהו, אז בלי קונספירציות.